שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי נושא של קנאה ורכושנות וצרות עין וחוסר היכולת לפרגן, שזה בעצם חבילה אחת, והשאלה נשאלת זה בעצם איך מתמודדים עם המידות הרעות האלה. ולמה אני אומר מידות רעות? כי המידות האלה מגבילות את האדם. במקום שאדם ייהנה מהחיים, אז הוא מרגיש צרות עין, הוא לא מסוגל לפרגן, הוא מקנה, הוא חשדן. והדבר הזה נכון גם במערכות יחסים זוגיות, וגם לאו דווקא במערכות יחסים זוגיות, אפילו באינטראקציה של שני שותפים עסקיים, ובכל וריאציה אחרת, תמיד יש את שני ה... תמיד יש את הקטע הזה שבן אדם אומר, אני לא רוצה שהשני יצליח יותר ממני, והקנאה, והחשדנות, וכו' וכו'. והשאלה היא זה בעצם איך מתמודדים עם, עם הדבר הזה. וכמו בכל בעיה, כאשר רוצים לפתור אותה, צריך לנסות להבין את המהות שלה. ולהבין את המהות של הבעיה, פירושו, להבין מה יוצר את הבעיה, מה השורש של הבעיה ומה הבעיה מייצגת. כי כל בעיה היא ייצוג של בעיה אחרת פנימית יותר. ומי שיתבונן על העניין הזה של הקנאה והרכושנות, שהאדם חושב שהשני זה רכוש שלו, נגיד בנושא בתחומים זוגיים, האדם חושב שהשני זה רכוש שלו ושהוא צריך לעשות בדיוק את מה שהוא רוצה וכיוצא בזה, וכל אחד יודע על מה אני מדבר. מי שיתבונן לעומק על הדבר הזה יראה שהכל מתחיל ונגמר בנושא של אהבה עצמית של האדם לעצמו. מה זאת אומרת? מי שיתבונן היטב יראה שכל הצרות עין והחוסר יכולת לפרגן והקנאה וכו' וכו', הכל זה ביטויים של כך שהאדם לא מספיק אוהב את עצמו. ולמה? מי אמר שזה הסיבה? מאוד פשוט. אם האדם ישאל את עצמו, למה אני רוצה שהשני יהיה לו אכפת רק ממני? למה אני רוצה, למה אני מרגיש סוג של רכושנות, סוג של בעלות על האדם האחר? למה אני מקנה באדם האחר? למה אני לא מפרגן לו? למה? מה הסיבה? מי שיתבונן יראה שכאשר הפנטזיות שלו מתקיימות, זאת אומרת, כאשר הוא חושב שהשני זה רכוש שלו, כאשר השני לא מצליח יותר ממנו וכו' וכו', הוא בעצם אוהב את עצמו יותר. אז הדבר הזה גורם לו לאהוב את עצמו יותר. אבל אם האדם אחר מצליח יותר ממך, אם האדם אחר לא מתעניין רק בך, אם האדם אחר אתה מתחיל לחשוב אולי הוא עושה דברים שהם לא כפי רוחך, זה גורם לך לאהוב את עצמך פחות. למה? כי הערכה העצמית של האדם לעצמו יורדת. זאת אומרת, האדם רוצה לקבל תשומת לב, האדם רוצה להצליח יותר מאחרים, והדברים האלה גורמים לאדם לאהוב את עצמו. וכאן אני מדבר על כמה היבטים שונים, כי הנושא נגיד של קנאה וחוסר יכולת לפרגן הוא שונה קצת מהנושא של קנאה ורכושנות בתחום נגיד זוגי. אבל המכנה המשותף של שניהם זה אותו מכנה משותף. המכנה המשותף זה חוסר הערכה העצמית של האדם. זאת אומרת, האדם ובדקות יותר, בפנימיות יותר, זה חוסר אהבה עצמית. כי מטרה של האדם זה להרגיש טוב, והסיבה שהאדם נמצא בזוגיות, או הסיבה שהאדם עושה עסק עם איזה שותף, או כל דבר אחר שאדם עושה, המטרה של זה כדי שהאדם עצמו ירגיש יותר טוב. אבל אם האדם עצמו מרגיש טוב בתוכו ובפנים, בלי להיות תלוי בעסק או בזוגיות או במערכת יחסים, באינטראקציה בינו לבין הדבר השני, אם האדם מרגיש טוב גם בלי זה, רק אז הוא יכול להרגיש טוב יותר במרכאות עם זה. למה במרכאות? כי מצד האמת הוא יכול להרגיש טוב עם ובלי, אבל כרגע הוא בוחר עם, אז שיהיה עם. אבל הנושא הוא פשוט, האדם צריך שנקודת החוזק שלו תהיה מתוכו. הדרך של האדם להתגבר על רגשות של קנאה, אין עם זה בזוגיות ואין עם זה קנאה בקטע של תחרותיות, שהוא רוצה שהשני יצליח, שלא יצליח יותר ממנו ושלא יתחרה בו וכו' וכו', הדרך זה על ידי שהאדם מחזק את האהבה העצמית שלו לעצמו, ללא שום תנאי וללא שום סיבה, ובלי להיות תלוי בתוצאות חיצוניות. ואני אסביר את הדבר הזה. עניין הוא די פשוט. האדם מגיל קטן מחנכים אותו שהדבר הזה זה טוב, הדבר הזה זה רע, וכאשר האדם מצליח באיזה משהו, כולם מוחאים לו כפיים, ואם הוא לא מצליח, כולם מבזים אותו. מה זאת אומרת? מבזים אותו, לאו דווקא מבזים אותו, עצם זה שלא מוחאים לו כפיים, כמו שמוחאים כפיים לא שמצליח, זה נקרא מצד האמת שמבזים אותו. זאת אומרת, האדם מגיל קטן מרגילים אותו לאהוב את עצמו רק עם סיבות כלשהן. אומרים לו, תקשיב, אם אתה עושה את זה, אתה יותר אהוב. אם אתה עושה את זה, אתה פחות אהוב. אם אתה עושה את זה, לא אוהבים אותך. אם אתה נראה ככה, לא אוהבים אותך. אם אתה נכשל, לא אוהבים אותך. והאדם מתחיל להתמלא ברגשות של שנאה עצמית. למה? כי בברירת מחדל, האדם שהוא נולד, הוא אוהב את כולם באותו מידה. כאשר אדם נולד, הוא
אוהב את הרשע הגדול ביותר בעולם ואת הצדיק הגדול ביותר בעולם, ושניהם במרכאות, כמובן הצדיק והרשע זה במרכאות, הוא אוהב את שניהם בדיוק באותה מידה. אין אצלו את ההבדל, כמו שהשמש זורחת בבוקר באופן שווה על כולם, וכמו שהאוויר הוא באופן שווה לכולם, וכמו שהכל באופן שווה לכולם, העולם קיים עבור כולם בצורה שווה, בלי הבדלי שיפוטיות, האם האדם הזה הוא טוב, האם האדם הזה הוא רע. ככה ילד קטן שנולד, הוא חווה את כל המציאות בצורה אחידה. וכאשר ילד קטן נולד, הוא אוהב את עצמו בלי סיבה. אבל מה זאת אומרת אוהב את עצמו? זה לא שהוא אוהב את עצמו כמו מבוגר שאוהב את עצמו, כי המבוגר שאוהב את עצמו הוא מסכן. למה מבוגר שאוהב את עצמו הוא מסכן? כי הוא צריך למצוא סיבות כדי לא אוהב את עצמו. הוא מצליח ואז הוא אוהב את עצמו, אבל הוא לא באמת אוהב את עצמו, כי הוא אוהב את עצמו רק אם. כל בן אדם ובן אדם צריך לשאול את עצמו, למה אני אוהב את עצמי? מה טוב בי? וכל אחת ואחת מהתשובות למה אתה אוהב את עצמך, זה בעצם תשובה למה אתה לא אוהב את עצמך. כי אם אתה אוהב את עצמך בגלל סיבה כלשהי, זה אומר שאתה לא באמת אוהב את עצמך. אתה אוהב את עצמך רק אם, בתנאי ש, אז אתה לא באמת אוהב את עצמך. לאהוב את עצמך פירושו את מי שאתה, את המהות שלך, בלי קשר לאם אתה ככה או ככה. כי עצמך יישאר עצמך, בין אם תצליח בין אם תיכשל, זה לא תלוי בכישלון או בהצלחה החיצונית שלך. ומה שקרה זה שבגלל שאדם הראש שלו נדפק, שהוא לימדו אותו שזה טוב וזה רב, אז בגלל זה הוא מתחיל להעריך את עצמו רק אם, בגלל סיבות כלשהן. והאדם שרוצה להתבונן ולראות באיזה שקר גדול הוא חי, עד כמה המוח שלו השתבש לגמרי, כל מה שהוא צריך לעשות זה להסתכל על ילדים, על ילדים קטנים. כי הילדים, אצלהם אין את הקיבעון המחשבתי של המבוגר, אצלהם המחשבה שלהם עדיין לא השתבשה. עכשיו, כמובן שיש גם יתרון למחשבה של המבוגר. גם למבוגר יש את היתרונות שלו. זה לא שהילד הרבה יותר חכם המבוגר, אלא יש דברים שהמבוגר יותר חכם מהילד, ויש דברים שהילד יותר חכם המבוגר. והשלמות זה לאזן בין שניהם. עכשיו, אם המבוגר הוא רק מבוגר, אז הוא טיפש, ואם הילד הוא רק ילד, אז הוא גם טיפש. צריך לחבר את שניהם. ומה שהמבוגר צריך לעשות, זה פשוט להסתכל על הילד ועל ילדים קטנים, ולנסות לראות איך ילדים קטנים חושבים אחרת ממבוגרים. איזה הנחות יסוד של המבוגר אין אותם לילד? במה אנחנו המבוגרים מאמללים את הילדים לחשוב כמונו במרכאות, לחשוב כמו המבוגרים החכמים הגדולים שמאושרים? הרי העולם הזה הרי זה עולם טיפשי. למה עולם טיפשי? כי כולם רוצים להיות מאושרים כמו הילדים. ומה כל הורה רוצה? כל הורה רוצה שהילדים שלו יהיו מאושרים. עכשיו, מה לעשות שהילדים שלך הם כבר מאושרים? ומה לעשות שאתה עצמך יודע שאתה לא מאושר? אז ההיגיון אומר שהמבוגרים צריכים ללמוד מהילדים, לא הילדים המבוגרים. מה המבוגרים עושים? המבוגר בא ואומר, אני עכשיו אחנך את הילד שלי, למה תחנך אותו? כי אני רוצה שיהיה לו טוב בחיים וכו' וכו'. אבל אתה עצמך יודע שאתה לא מאושר, ואתה עצמך יודע שהילד שלך יותר מאושר ממך. אז מה ההיגיון אומר? שאתה צריך לבוא לילד שלך ולגיד לו, תחנך אותי, תסדר לי את המחשבה שאני אהיה כמוך. לא הפוך. אבל העולם הזה זה בית משוגעים, והמשוגע שהוא רע לו ושהוא יודע שרע לו, הוא אומר, אני אעשה לילד שלי שכבר טוב לו, אני אעשה אותו מאושר. ואז מה קורה? ואז אתה בעצם ממלל את הילד שלך. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, האדם צריך להסתכל על הילדים ולנסות לראות למה הילד אוהב את עצמו, מה הסיבה שהוא אוהב את עצמו, איך הילד מתייחס לחיים, איך הוא שופט דברים, לפי מה הוא מחליט מה זה טוב ומה זה רע. מה הבן אדם צריך להתחבר, גם לא רק, אבל גם לפרספקטיבה של הילד. כי גם בילד, גם בפרספקטיבה של הילדים, בכושר השיפוט שלהם או בכושר חוסר השיפוט שלהם, גם בזה יש דבר טוב. האדם צריך להתחבר גם לפרספקטיבה של המבוגר וגם של הילד. ועל ידי שהאדם מתבונן על ההתנהגות של הילדים, על החוויה, איך הם נהנים מהמציאות, איך טוב להם, מה קורה, וכמובן שזה על רוב הילדים, כי אפשר להתחיל להיכנס לדקויות, יש ילדים שהם ככה, יש ילדים שהם ככה, אבל אני מדבר על הקו הכללי, שילדים יותר טוב להם, הם לא מפחדים וכו' וכו', כי הם טיפשים במרכאות. על ידי שאדם מתבונן על השכל של הילדים, הוא פשוט בעצם אמור לקלוט במה הוא מטעה את עצמו, איזה הנחות יסוד הוא מניח שהם לא מהטבע שלו. כי כל דבר שלא ידעת אותו כשלא היית ילד, זה אומר שמישהו לימד אותך אותו, זה אומר שהוא נשען על שכל. הוא לא נכון מצד עצמו. נכון מצד עצמו זה רק דבר שלא צריך ללמד אותו. אם צריך ללמד אותו, הוא לא נכון מצד עצמו, דיינו הוא לא מספיק נכון. בכל מקרה, בשורה התחתונה, האדם צריך לנסות להסתכל על המציאות דרך עיניים של ילד, דיינו דרך חוסר השיפוטיות, ועל ידי שיש חוסר שיפוטיות, דיינו האדם לא אומר זה טוב וזה רע, הוא פשוט מקבל את שניהם בדיוק באותו מידה, בלי להחליט שזה טוב וזה רע. על ידי זה האדם מגיע לנושא של אהבה עצמית מתוכו שהיא ללא סיבה. זאת אומרת, כשישאלו את הילד למה אתה אוהב את עצמך, אין לו, הוא לא מבין בכלל מה זה למה אתה אוהב את עצמך. מה זאת אומרת? איך אני יכול לשנוע את עצמי? איך ילד יכול לשנוע את עצמו? למה שהוא ישנוע את עצמו? מאיזה סיבה? הוא עוד לא מספיק חכם במרכאות, דיין הוא טיפש,
כדי לסנוע את עצמו, כי הוא לא מספיק חוכמולוג להגיד זה טוב וזה רע. ועל ידי שהאדם חוזר לשכל של ילד, על ידי התבוננות וכו', שהוא מוצא את נקודת האמת בתוך השכל של הילד ומחבר אותה לשכל של המבוגר, על ידי זה הוא אוהב את עצמו באמת ללא סיבה, ואז נעלם לו הקנאה, אין לו בעיה לפרגן, הוא גם לא צריך לפרגן, כי הכל טוב באותו מידה, הוא לא חושב שאף אחד יותר טוב ממנו, הוא חושב שהוא הכי מוצלח בעולם, אבל כמו כולם, כי כולם שווים, אף אחד לא יותר טוב, אף אחד לא יותר רע, ועל ידי זה יש לו חיים טובים באמת, ושיהיה לכולם המשך יום טוב באמת. תודה.